שלום לכם, אנחנו נלמד היום על חזקה של חזקה, בואו נראה. יש לנו 3 בריבוע כפול, בחזקת 3, אז 3 בריבוע זה 3 כפול 3, ויש לנו את זה בחזקה שלישית, זה שווה ל-3 בשלישית כפול 3 בשלישית, ולפי החוק זה שווה ל-3 בחזקת 3 ועוד 3, זה שווה ל-3 בחזקת 6. שימו לב. b ברביעית כפול, b ברביעית כל זה בחזקה בריבוע. אז b ברביעית זה b כפול b, כפול b כפול b, כל זה בריבוע. וזה שווה b בריבוע כפול b בריבוע, כפול b, כמה פעמים אני מכפילה b בריבוע? נכון? 4 פעמים. אז זה b בחזקת 2 ועוד 2 ועוד 2 ועוד 2, כמה פעמים 2? 4. אז זה b בחזקת 2 כפול 4 זה 8, b בשמינית. מה אנחנו רואים פה? שאת המעריכים של החזקות אנחנו מכפילים בעצם. איך קיבלנו את ה-6 הזה? הכפלנו 2 כפול 3. זה המעריכים, כן? זה פה. המעריכים האלה. וכאן הכפלנו, איך קיבלנו את ה-8? הכפלנו 4 כפול 2. מכאן. נכון? קיבלנו. אז אנחנו יכולים, יש לנו חוק או כלל של חזקה של חזקה. A בחזקת M, כל זה בחזקת N, שווה ל-A בחזקת M כפול N. בואו נשתמש בחוק הזה. יש לנו פה תרגיל, האם הביטויים שקולים? זאת השאלה. 3 ברביעית בחזקת בריבוע, האם זה שקול ל-3 בריבוע? כל זה ברביעית. בואו נראה. אז לפי החוק שלמדנו, a בחזקת m, כל זה בחזקת n, 3 ברביעית, אז זה 3, 4 כפול 2, כפול 3 כפול 2 כפול 4. וזה שווה ל-3 בשמינית כפול 3 בשמינית. נכון? הביטויים שקולים, כן? התשובה היא כן. וזה שווה ל-3 בחזקת 8 ועוד 8, נכון? וזה שווה ל-3 בחזקת 16. יפה. בואו נעבור לתרגיל הבא. גם פה מבקשים לפשט את הביטויים הבאים. 4, x בחזקה רביעית, כל זה בריבוע, כפול x בריבוע, כל זה בשלישית. אז איך אנחנו מפשטים? אנחנו כותבים כאן x בחזקת 4 כפול 2, כפול x בחזקת 2 כפול 3. וזה שווה ל-x בחזקת 4 כפול 2 זה 8, כפול x בחזקת 2 כפול 3 זה 6, וזה שווה ל-x בחזקת 8 ועוד 6. x בחזקת 14. יפה. כאן השאלה, התרגיל הבא, גם כן פשטו את הביטויים הבאים, אז תעצרו עכשיו את ההקלטה, תנסו לפתור בעצמכם את מה שכתוב כאן. ומה שאנחנו הולכים לעשות זה כך. מינוס x בחזקת 3, זאת אומרת המינוס של ה-x בשלישית, הוא נשאר מינוס והוא יהפך ל-x בשלישית. כל זה בשישית. חלקי מינוס x בריבוע זה מינוס x, להזכירכם, כפול מינוס x. זה שווה ל-x בריבוע. אז כאן אני יכולה לכתוב x בריבוע, כל זה ברביעית. ולמה כתבתי פה, אני אראה לכם איך עשיתי את זה, מינוס x בשלישית, זה שווה למינוס x, כפול מינוס x, כפול מינוס x. נכון? המינוס, מינוס x כפול מינוס x, זה פלוס x בריבוע. אז כתוב לי פה x בריבוע, כפול מינוס x. אתם רואים? וזה שווה למינוס
נכון? מינוס כפול פלוס זה מינוס, x בחזקת 2 ועוד 1, זה מינוס x בשלישית. זה מה שכתבתי פה. מינוס x בשלישית. ועכשיו זה שווה. למה? המינוס נשאר, נכון? לא, הוא לא נכון. למה המינוס נשאר? כי אתם רואים, החזקה כאן היא זוגית. אז חזקה זוגית אמרנו שאם יש לנו מינוס, היא הופכת אותו לפלוס. זאת אומרת, יהיה לנו פה פלוס. ויהיה לנו x בחזקת 3 כפול 6. חלקי x בחזקת 2 כפול 4. וזה שווה ל-x בחזקת 18 חלקי x בחזקת 8. שווה ל-x בחזקת 18 מינוס 8, נכון? זוכרים את המנה? נמחק את זה. וזה שווה ל-x בעשירית. זאת התשובה. ולהתראות בשיעור הבא.